חטיבה 261 פועלת כדי ליצור אזור חיץ בין עוטף לרצועת עזה למען יצירת ביטחון והשבת התושבים לבתיהם. בחאן יונס נמצאה מנהרה באורך 1.5 קילומטרים ששימשה בין היתר לייצור רקטות. בעוד לראשונה חמאס מוכן לדון בהצעה הישראלית להפסקת אש ארוכה גם ללא התחייבות לסיום המלחמה שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום המאה והעשרה למערכה על הגנת ישראל. יום שני היה עקוב מדם מאז תחילת התמרון הקרקעי 21 חללים נפלו במשימת הגנה, כשרקטות RPG פגעו בטנק ובמבנים שהיו בתהליך מלכוד סמוך לגבול עם כיסופים. זו הייתה, כדברי הרמטכ"ל, משימה שנועדה ליצור חוצץ בין העוטף לעזה כדי לאפשר לתושבים לחזור לבתיהם בביטחון כל אנשי המילואים שנפלו היו יוצאי חטיבת גבעתי ושירתו כחלק מחטיבת החירום של אוגדת עזה היא חטיבה 261 אשר מורכבת משלושה גדודי מילואים. הלוחמים שנפלו היו חלק מגדוד 8202 של אותה חטיבה. יצירת אזור החיץ הוא בעצם הפרה של הדרישה האמריקאית לא לנגוס בשטח המצומצם בלאו הכי של רצועת עזה כולה היא 365 קילומטר רבוע, לא ידוע מה רוחב אזור החיץ, ככל הנראה עד קילומטר משתי גדות גדר המערכת, כלומר גם בצד הישראלי. גדוד 630 של אותה חטיבה סיים בימים האחרונים בהצלחה מבצע לטיהור השטח בפאתיה הצפוניים של חניונס, המטרה היא לפנות כל פיר מנהרה תוויי מנהרות או אפילו מבנים ולדאוג שבאזור החיץ לא תהיה כל אפשרות למחבלים להתקרב בשום דרך לגדר זוהי משימה הכרחית להשבת התושבים לבתיהם בצפון הרצועה המחבלים ממשיכים לארגן את כוחם הצבאי ביממה האחרונה הם תקפו בג'באליה, בזייתון ומדרום לעיר עזה ביישוב ג'וחור אדיק בכל המקרים על ידי רקטות טרמובריות, מוקשים ואפילו טענו להירוט מוצלח של כטב"מים גם כן ביממה האחרונה, על פי דובר צה"ל חוסטו במערב חאן יונס כמאה מחבלים, שם ישנם קרבות עזים, העיר כותרה ושבע חטיבות פועלות במרחב הזה. חטיבת כפיר נסוגה לפני מספר ימים לצורך התרעננות ואימונים לפני חזרתה לקרבות. חטיבת השריון 7 לצד יהלום איתרה מנהרה באורך 1.5 קילומטרים בחאן יונס בלב שכונה אזרחית. הם חיסלו את המחבלים מעל הקרקע וניסו להיכנס למנהרה, אולם המחבלים פוצצו את פירי הכניסה, בכל זאת הם הצליחו לפרוץ פנימה, לחסל את המחבלים ולכבוש את המנהרה אותה הם השמידו לאחר מכן. המנהרה הכילה מפעלים לייצור נשק, כולל מפעל לייצור רקטות. דוברות סל בערבית פרסמה לערביי מערב העיר להתפנות דרומה גם היום לוחמי אוגדה 98 הגבירו את ההתקפות והלחץ בחיסול מחבלים וחוליות מחבלים בעיר ח'אן יונס במטרה לכבוש אותה כמה שיותר מהר ולהגביר את הלחץ על הנהגת חמאס לקבל את תנאי ישראל ביהודה ושומרון היה אתמול אחד הימים הרגועים מתחילת המלחמה בסך הכל שתי תקריות אלימות בטול כרם ומצפון לג'נין ברמאללה ערבי שהתקרב חמוש בסכין למחסום נורה על ידי החיילים 360 ערבים חוסלו בגזרה זאת הלילה נעצרו שבעה מבוקשים ונהרס ביתו של מחבל בכפר עוריף בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שלוש פעמים באחת הפעמים את בסיס הבקרה האווירית בהר מירון עם ירי 15 רקטות לבסיס נגרם נזק קל ללא פגיעה בתפקוד של הבקרה האווירית חיל האוויר תקף שורה של מטרות בדרום לבנון כולל נכס צבאי בתפעול איראני המיליציות השיעות תקפו שני בסיסים אמריקאים באמצעות טילים וכטב"מים אחד במערב עיראק ואחד במזרח סוריה על יד העיר דיר עזור הם טענו לירי כטב"ם אל עבר העיר אשדוד שוב, רק הם הצהירו על כך ללא כל פרסום במקום אחר בנושא במעבר אבו כמאל הייתה התקפה אווירית נגד שיירה איראנית שיועדה ללבנון שני פילי טרור שיים חוסלו חילות האוויר של ארצות הברית ובריטניה יצאו אתמול לסדרה ארוכה של התקפות נגד מטרות חוטיות בצפון תימן הם השמידו מכ"מים, מערכות הגנה אוויריות, משגרי רקטות, סוללות טילים וגם מחסני תחמושת בעומק האדמה חיל האוויר הבריטי תקף גם בנמל התעופה על יד עיר הבירה צנעה. המטרה היא לפגוע ביכולת של ארגון הטרור ולהרתיע אותו מכל התקפה נגד חופש השיט העולמי הלילה היה דיון נוסף במועצת הביטחון של האו"ם עם קריאה לסיום המלחמה ויישום פתרון שתי המדינות מזכ"ל האו"ם דיבר על המצב ההומניטרי הקשה ברצועה, על 25,490 ההרוגים ו-63,300 הפצועים והרעב במקום. הוא קרא לחמאס לשחרר את החטופים ולישראל לסיים את המלחמה והמצור כדי לפתור את הסיכון לרעב המוני. על פי דיווח בוול סטריט ג'ורנל, חמאס מוכן לקיים משא ומתן על ההצעה הישראלית. ישראל הציעה הפסקת אש בת 60 ימים זאת תתחיל בשחרור כל הגברים מעל גיל 60, כל הנשים וכל חטוף שזקוק לטיפול רפואי דחוף. לאחר מכן החיילות גברים מתחת לגיל 60 ולאחר מכן חיילים וגופות החטופים. בתמורה ישראל תיסוג מהערים והכפרים מה שיאפשר לעקורים לשוב צפונה ותפסיק לחלוטין את הפעילות לאורך החודשיים האלו והרצועה תוצף בסיוע הומניטרי. אם להאמין להצהרות ראש הממשלה, המטרה היא ניצחון מוחלט במערכה הזאת. הניצחון הזה כולל את כיבוש הרצועה והשמדת חמאס ואף כיבוש ושליטה בציר פילדלפי והעיר רפיח כל הפסקת אש כזאת נועדה לשחרר את החטופים אבל שחרור החטופים לא יכול להגיע לצד הסכמה הישראלית לסיום המלחמה מפני שחמאס לא יושמד במצב כזה ישראל מנסה ללחוץ על ראשי חמאס ומחבליו היא מכתרת וכובשת את ח'אן יונס כדי ללחוץ ולאיים עליו להסכים לעסקה כזאת שבה החטופים ישוחררו והיא תוכל בסוף הפסקת האש לשוב לחתור למימוש מטרות המלחמה האחרות שתיים, אחד... בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום המאה והעשרה למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.